וואלה, מרגש ממש לראות את העוצמה הזו של החינוך הפנימייתי של כפרי נוער, להרחיב בספורט, שיחד עושים פה דברים יוצא דופן. כולם פה זה ניצחון אחד גדול, ניצחון לספורט, ניצחון לערכים, ניצחון לכולם. ולעשות ספורט, לעשות ערכים, לעשות תרבות, לעשות דברים שהם מדהימים. וואו, וואו, אחד גדול. כ3 שבועות לאחר תחילת המלחמה באחת מישיבות הצוות, הבנו יחד שצריך לנסות ולייצר שגרה. אמנם אחרת, אבל לנסות אט לחזור לתוכניות שתכננו. אבל יותר מהכל הבנו שהשגרה והחזרה לפעילות בכלל ולפעילות ספורט בפרט, יש בה הרבה מן הריפוי. יש בה מבניית החוסן. הבנו שהילדים שלנו חייבים לעסוק בספורט, ליהנות, לצבור חוויות ולהתמיד, ולא רק בשביל דימוי הגוף, הבריאות הפיזית, אלא הרבה יותר בשביל יצירת ערך, צבירת חוויות, הרחבת סל הערכים ובניית החוסן. אנחנו לפני למעלה משנתיים יצאנו לדרך יחד עם עמותת ערכים בספורט, והחלטנו שקבוצות ליגת 1-0 וליגה לאומית יאמצו כפרי נוער. כי חשבנו שזה דרך לקחת את הכדורגל למשהו שהוא הרבה מעבר לכדורגל. ואני מאוד מאוד מקווה שמה שאנחנו רואים היום עם 24 כפרי נוער פה בטורניר הזה, לא ייגמר רק בכדורגל. אני יכול להגיד שעבור החניכים שלנו, הספורט הוא מרחב להצלחה, מרחב למסוגלות, המקום שבו לפעמים הוא יותר חזק אפילו מבית הספר, אפילו מהפנימייה. זכינו להיות יחד עם מכבי חיפה, והשותפות הזאת היא באמת שותפות מאוד מאוד חזקה. חניכים פוגשים את השחקנים ולומדים מהם, מבינים את הערך של התמדה, מבינים את הערך של העבודה הקשה. אנחנו ממש רואים שהשחקנים שנמצאים בתוך הפרויקט הם במקום אחר גם בכפר, הם אסופים יותר, הם רוצים להצליח, הם מבינים את המשמעות של הצלחה, הם מבינים את הקשר בין הצלחה בבית הספר להצלחה במגרש, וההשפעה של הפרויקט הזה היא אדירה עבורנו. כדורגל זה הרבה עבור הילדים, זה מקום מפלט, זה מקום מפגש בין חברים, מעבר לזה יש שם הרבה ערכים, תרבות שאנחנו מנסים להעביר לשם, לדעת להפסיד, לדעת לנצח, לדעת לקבל ביקורת, לדעת לשבת בספסל, לא להיות שותף לפעמים, להתמיד ולהיות חלק מקבוצה בעיקר. אנחנו רוצים לשלב את כל הדברים האלה, את התשוקה לספורט. ספורט בשבילי זה אומנות. לפעמים יש קצת אגרסיביות, קצת עדינות, ואני מרגיש שהאומנות הזאת מאפשרת לי לבטא את עצמי בצורה הכי טובה שאני יכול. ספורט שינה לי את החיים. אני מאוד אוהב לעסוק בספורט, ובכדורגל ספציפית. ספורט בשבילי זה החיים, זה משהו שאני מכיר אותו מגיל קטן מאוד. מהספורט למדתי קודם כל ביטחון עצמי, זה נותן המון ביטחון עצמי. המון חברים חדשים שאתה מכיר ופוגש מכל מיני קבוצות, מכל מיני מקומות. מצד אחד אתה יכול להיכשל, אתה יכול להצליח. תוכנית הליגת הסטאר היא אחת התוכניות היותר מיוחדות ומרגשות שיש לנו בערכים בספורט, שהקדיש פעולה עם מנהלת ליגת העל בכדורגל ומשרד החינוך. מאפשר לנו לתת הזדמנות מדהימה לנוער הזה, שבאמצעות מרחב הספורט והכדורגל בפרט להסתיל את עצמם, וזה תשתית של התשתית הזאת. ואנחנו יודעים שבמקום שבו הספורט, חינוך וערכים נפגשים, קורה סמים.